תחרות נערת השנה 96 בשידור חי. הערב, 9:05, ערוץ 2, תל אביב. מחר, 80 הנשים היפות בעולם, 600 מיליון צופים, המתח, החיוכים והדמעות בתחרות הכי זוהרת של השנה. מיס יוניברס, מחר ב8:30. מחר, חברתה שלה נרצחת. חושפת חשוד נוסף. רצח מדרגה ראשונה, מחר. ביום שני, 2 בספטמבר, הוא חוזר. דן שילון מסתער על עונה שישית עם אירוע טלוויזיוני מנצח. שני, 2 בספטמבר, ב9:40. ערב טוב לכם. שתי המנצחות הגדולות של המחזור הראשון, בית"ר ירושלים והפועל חיפה, נפגשות כבר במחזור השני בשידור חי. משחק השבת, שבת הבאה ב5:30. רמת אביב ג'. אני לא אנסה לשכנע אותך שלא היה פה כלום. אתה בטוח? אני חושב שאת חייבת לי לא מעט. הללויה. התעללות. רמת אביב ג', שלישי 8:30, ערוץ 2, תל אביב. מאז שנולדתי, אני רואה תוכניות בידור בטלוויזיה, וככה גם נראו החיים שלי. סתם. אבל מאז שאני רואה הקומדי סטור, השתנו החיים שלי לגמרי, וכעת הם נראים כך. סתם. מאז לאמא שלי קוראים ז'ז'ו חלסטרה, לאבא שלי קוראים יפת, ולי קוראים יש לי. סתם. השם האמיתי שלי הוא מיסטר פיקס. רק דבר אחד אני לא מבין, למה הדביקו אותי לסולם הזה? אחרי הפרסומות יש קומדי סטור. מיסטר פיקס. איכס מוכן לשידור. רק במוצאי שבת זו, רק ל4 שעות, מזרן פרדייס קלאסיק, 100% איכות ב-50% חיסכון. לפרטים 177-022-5688. אני גם לא קונה דברים סתם כמו בום והמארץ. אני מתחתלילה קודם כל בודקת. אני בודקת. ופייר, רק המחאות יש לי להגיד על הקלאב מרקט. איזה מבצעים יש פה. שנה טובה מאוד נפתחת בקלאב מרקט. קונים ב499 שקלים ומקבלים 12 פחיות קוקה קולה. באחת מהן תמצאו חולצת קוקה קולה מדליקה. כמו שנאמר, חולצה בפחית ודבש בצפיחית. קלאב מרקט. כמה טרי, ככה זול. טרי, ככה זול. סוף סוף משהו פוזיטיבי. פילה, שיא השלמות, עוצמה, סגנון. רוצים לרחף? תשאלו את מייק פאוול, שיאן העולם. פילה, להשיג בחנויות המובחרות. זה הסייל של ישראל. איכות כמו באמריקה, מבצעים כמו באמריקה, שירות כמו שצריך. בא לי יעקובי. קונים סופרגרד 2000 של יעקובי ומקבלים מערכת רולר לצביעה מתנה. גריל גז יוקרתי של המסרגז רק 1,599 שקלים. מקלחון פינתי מהודר של ונוס רק 499 שקלים. ונוס לפינה. סוללות אנרג'ייזר, קנו 2 אריזות ותקבלו תקליטור משחקים למחשב מתנה. אייס, חייבים להיכנס. זה ישיר חשבון ששווה להתקשר אליו. It doesn't matter if you're a גולנצ'יק or a jobnik with bank discount. You get a double salary. אתם מפקידים, אנחנו מכפילים. פרטים בטלבנק דיסקונט. זה מותר. סוכריות ללא סוכר. סוכריות מותר, הנאה אישית באריזה אישית בטעמים תות, לימון ומנטה, והטעם מחדש, אפרסק. רוצים לרחף? תשאלו את מייק פאוול, שיאן העולם. פילה, להשיג בחנויות המובחרות. צ'יק צ'ק, ומפסיקים לגרד. לקנות או לא להיות? דיל לא רגיל, עכשיו בערוץ הקניות. והטעם מחדש, אפרסק. סוכריות ללא סוכר לטיבול מושלם של ארוחת החג, אבקת מרק בויון. יש בה ירקות הכי טריים, מכינים אותה מהעופות הכי מובחרים. ומבשלים הכל לפי המתכון הסודי של קנור. אין סיבה להתפשר. בויון, אבקת המרק הטובה בעולם. בויון של קנור, ועכשיו ב3 טעמים נפלאים לחג.
יום שלישי, פחות או יותר עם הרבה יותר. עוד 2 תוכניות עד הפרס הגדול. אל תחמיצו. יום שלישי, 9:15, פחות או יותר. המשחק ששובר את כל השיאים. כמה פעמים ספרתם 180,000 שקל? כמה לילות אתם חולמים על מכונית במתנה? כמה פעמים הרמתם את הטלפון? ורגע בצד השני. כמה פעמים רציתם את סיגל שחמן? וכל מה שקיבלתם היה גליסה סוברת. כמה פעמים הבטיחו לכם תוכנית מיוחדת במינה? עוד לא ראיתם כלום, גלגל ענק סוגר את הקיץ בתוכנית מיוחדת באמת. כמה פעמים אמרתי לכם, אל תאמינו לאף אחד? במיוחד לא לארז. גלגל ענק, רביעי הגדול, 8:30. שישי בתל אביב, ערב שאסור להפסיק. ב8:45 אהבת קיץ, תוכנית הבידור שעוד לא הייתה כמוה. שירים, ריקודים, מערכונים ושלב נוסף בתחרות הזוג האידיאלי. וב10:50, הנשר השחור. ז'אן קלוד ואן דאם קטלני יותר מתמיד. Make it happen now. שישי בתל אביב, ערב שאסור להפסיק.